אוקיי, שלחתי לכם בוואטסאפ סריקה של החלק הזה של הפרק שנעשה היום, אני מקווה שנספיק. אנחנו, אבל בעצם הגעתם לבית ספר, אז לכל אחד צריך להיות ספר. אנחנו כבר הקדשנו שיעור אחד לקובץ מורכב, וראינו שם את הדוגמה של הורה, שאנחנו מגדירים עצם של הורה, ואז אנחנו מגדירים עצם של ילד, ולילד יש נתונים למואשם שלו והפלאפון שלו, אבל יש לו גם הורה. עכשיו, ההורה יש לו גם תכונות. זאת אומרת, עצם אחד יכול להכיל עצם אחד יכול להכיל תכונה שהוא בעצמו עצם. אוקיי, אז בואו נראה כמה הגדרות קודם כל. כמה הגדרות. טיפוס בסיסי זה משהו בשפה, בג'אווה. Int, double, boolean. טיפוס פשוט הוא טיפוס שאני בניתי, שמכיל טיפוסים בסיסיים. וזה מה שעשינו עד עכשיו. למשל, עשיתי סטודנט, שיש לו שם, וטלפון וגיל. עכשיו, טיפוס מורכב, זה טיפוס שאני הגדרתי, שאחד או יותר מהתכונות שלו הוא טיפוס פשוט. אז זה בעצם מכיל, אז מה שלמדנו בשיעור שעבר, היו על טיפוסים מורכבים. אוקיי, פה בספר נותנים כמה דוגמאות, למשל אני רוצה להגדיר עצם שנקרא קלמר, ולקלמר יש בעלים, ויש מחיר. השתי אלו טיפוסים פשוטים. אבל חוץ מזה יש לו שתי עפרונות. עכשיו, מה זה עיפרון? עיפרון יכול להיות גם עצם שיש לו תכונות משלו. למשל, האורך, הצבע, המחיר וכו' וכו', החברה שיצרה את העיפרון. אז אני עושה קלמר, ויש לו כמה תכונות פשוטות, ויש לו כמה תכונות שהן בעצמם עצמים. למשל, עיפרון, או מחדר, או מחק, שהן בעצמם יכולים להיות עצמים. בואו נראה דוגמה שנייה שהוא אולי קצת יותר פשוט. אני רוצה להגדיר שיחת טלפון. שיחת טלפון, אז מה הוא אומר? שיחת טלפון, יש איזה קו שמתקשר, יש איזה קו שמקבל, יש בן אדם שמתקשר ויש בן אדם שמקבל, ויש זמן התחלה וזמן סוף. שש תכונות. אבל קו טלפון בעצמו יכול להיות עצם. זאת אומרת, קו טלפון יכול להיות, יש לו מספר, אבל נוסף למספר אני יכול להגיד שלקו טלפון יש חברה ויש בעלים. זאת אומרת, מי שמתקשר על הקו הזה, זה לא אומר שהוא הבעלים של הקו. למשל, אתה מתקשר מטלפון בבית, אז ההורים הם בעלים של הקו, והקו הוא קו של בזק, אבל מי שמתקשר לשיחה הזאת זה אריה. אז שיחת טלפון יש לו את שתי עצמים שנקראים קו טלפון, ועוד כמה תכונות פשוטות, למשל מי מתקשר ומתי הוא מתקשר. ואז יש דוגמה גדולה שהפרק ירוץ על זה, אז אני לא רוצה יותר מדי, כי זה, כאן זה רק תיאור מילולי, יש תיאור קצת ארוך, טיפוס תלמיד. כן, למדנו, יש תלמיד, עכשיו אני עושה מערך של תלמידים, עכשיו אני עושה כיתה, זאת אומרת, כיתה יכול להיות שיש לו רם וחדר ומערך של תלמידים. עכשיו אני יכול לעשות עוד יותר. אני יכול להגיד שבית ספר זה מערך של כיתות.
לבית ספר יש ראש ישיבה, ויש כתובת, ויש רשת, ויש לו מערך של כיתות, ובכל כיתות, בכל כיתה יש מערך של תלמידים, ותלמיד זה יכול להיות טיפוס פשוט, או טיפוס מורכב וכן הלאה. זאת אומרת, העסק יכול, וככה באמת עובדים בעולם המחשבים, שהעצמים מכילים עצמים, ואני עושה את זה יותר ויותר מורכב. עכשיו, UML זה דרך להציג את העצם. זה לא שפת תכנות, זה רק שפה שאני יכול להסתכל עליו ולהבין איך בנו. איך בנו? איך בנו בג'אווה, או איך בנו ב-C#, או איך בנו, יש כל מיני שפות שאפשר לבנות שם. אז UML הוא לא שפת תכנות, אלא UML הוא מין תצוגה גרפית. אוקיי, בואו נסתכל על תכונה, איך נראה UML. אז לכל עצם אני רושם את התכונות ואת הפעולות. התכונות של תלמיד זה שם, תעודת זהות, ציון מתמטיקה, ציון אנגלית, ציון לשון. יש פעולה בני תלמיד, יש פעולה העלה ציון, יש פעולה החזר ממוצע. קיצור, יש כל מיני פעולות של העצם. ויש מורה עם תכונות ועם פעולות. עכשיו, מה רואים כאן? שיש טיפוס כיתה. וכיתה מכיל כמה תכונות, שכבה למשל, ומספר הכיתה היינו י' שתיים או משהו כזה, ומחנך, אבל מחנך הוא טיפוס מורה. זאת אומרת, המחנך כאן זה עצם מטיפוס מורה. ועכשיו יש לי תלמידים, סליחה, תלמידים זה מערך, זה טיפוס של כיתה, אבל זה מערך של תלמידים מהטיפוס הזה. עכשיו, הסימן הזה, המעוין, השחור, אומר שמחלקה אחת משתמשת במחלקה אחרת. זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שהטיפוס כיתה משתמשת במורה וגם משתמשת בתלמיד. ואז יש לי טיפוס בית ספר שמשתמש במה יפרח? נראה לי במורה בכיתה. בכיתות, בכיתה, כן. כי בית ספר מכיל מערך של מורים וגם מערך של כיתות. וכיתות מכילים מערך של תלמידים וכן הלאה וכן הלאה. ואז לכל מחלקה אני יכול להגיד מה הפעולות שלו, והסימן הזה אומר שמחלקה אחת משתמשת במחלקה אחרת. אוקיי. לכן בתמצית, מה שראינו בדף הקודם עם כל מיני פעולות ותכונות, כאן אנחנו רואים את התמצית שלו. מה התמצית אומרת? Student class, שזה כיתה, משתמש בסטודנט. וסטודנט class משתמש גם בטיצ'ר. וסקול משתמש בסטודנט קלאס וגם משתמש בטיצ'ר. זה מה שהציור הזה, ה-UML, מראה. אגב, אני רק אגיד, למה קראו למחלקה הזה סטודנט קלאס? למה לא קראו לזה קלאס כמו באנגלית נורמלית? למה? אם מישהו היה שואל לך איך אומרים כיתה באנגלית, מה היית אומר? קלאס. יפה. אז למה אי אפשר לכתוב כאן שהשם של המחלקה זה קלאס? כי אתה לא... לא יודע למה, אבל כי לא נראה לי שזה יעבוד, לכתוב קלאס, קלאס. כי בג'אווה, כשאני מגדיר מחלקה, המחלקה נקרא קלאס. אז לא יכול לכתוב קלאס, קלאס. אוקיי. אוקיי, רבותיי,
אנחנו עכשיו בוא נראה דוגמה פתורה, ועם הדוגמה הזאת אנחנו נרוץ היום ונראה את זה גם בספר ונראה את זה בג'אווה. אוקיי, דוגמה שתיים. אנחנו רוצים לכתוב שלושה מחלקות. מחלקה שנקרא שיר, סונג, מחלקה שנקרא דיסק, ומחלקה שישתמש בשתיהם, שיבדוק אותם. עכשיו, איזה תכונות אני רוצה לסונג? אז אתם רואים פה? יפרח, אתה איתנו? תפתח את ה... כן, אוקיי. אז יש לנו שלוש תכונות. שם, מי המבצע את השיר, ואורך בשניות. שלוש תכונות. ואז יש פעולות. פעולה בונה, ועוד פעולה בונה. שלוש פעולות גט. כן? שלוש פעולות גט, לא מפתיע. שלוש פעולות סט. גם לא מפתיע. ועוד כמה פעולות שמגדילים את האורך של השיר, או מקטינים את האורך של השיר, או מסווגים את השיר, או מחזירים את הפרטים של השיר. אז יש ארבע פעולות כלליות, שלוש גטים ושלוש סטים. ושלוש תכונות. אוקיי. אז בואו נראה, public class song, והנה שלושת התכונות. כן? שם השיר, שם המבצע ואורך. Name, performer ולength. ואז כתבו לנו בנאי. בנאי לא מפתיע. בנאי מקבל שלוש תכונות, ומכניס ערכים לתכונות. אוקיי, זה הבנאי הכי פשוט. ופעולות get, get name, get performer, get length, set name, set performer, set length, כן? גטים וסטים כרגיל. והנה יש שתי פעולות שמקבלים פרמטר. זה מקבל פרמטר בשניות ומעלה את האורך של השיר. נגיד שאני הוספתי לשיר איזה מיקס בהתחלה, או פעולה שמקטין את השיר. נגיד השיר עשה את אותם, הוא שר את זה שלוש פעמים, וזה לא מעניין אותי שלוש פעמים, אז אני מקטין את האורך. והנה יש עוד פעולה שנקרא category. שימו לב, הפעולה category מחזיר string. מחזיר string. תלוי באורך. אם ה-length, האורך של השיר זה קטן, פחות משתי דקות, אז אני מחזיר את המילה short, קצר. אם הוא מעל ארבע דקות, אני מחזיר את המילה long. ואם לא, אני מחזיר את המילה בינוני, average. אז יש פעולה two-string, מה אמרנו שתפקיד של two-string? תפקיד של two-string הוא בדרך כלל להחזיר את הערכים בטקסט, שאני יכול להדפיס אותו למשל. איך זה יהיה שונה? כאילו בקוד. בינתיים זה לא שונה בכלל. הסונג לא שונה ממה שלמדנו. אוקיי, אוקיי. בסונג אין חידוש. עכשיו, איפה יש חידוש? אני רוצה להגדיר דיסק. עכשיו, הדיסק הוא כולל מערך של סונג. לכל דיסק יש שם, ואז יש לו מערך של סונגים. עכשיו אני יכול להגדיר כל מיני דברים בדיסק. Get name, get song. Set name, set songs. הנה יש פעולה. מקבל פרמטר song, ומכניס את זה למערך. אתם איתי? יש לדיסק מערך של songים, אז הנה אני מוסיף עוד song.
או אני משנה אחד הסונגים שנמצא במערך. ויש עוד כל מיני פעולות. עכשיו, בואו נראה מה קורה בג'אווה. אוקיי, רואים את הבלו ג'יי? עכשיו שימו לב מה יש פה. יש פה מחלקה סונג, שהוא מחלקה עם שתי בנאים, וכנראה עם תכונות, וכנראה שלא כתבו את ה... וכתבו עוד כמה דברים. עכשיו, אם אני רוצה להסתכל עליו, אני חושב שאתם לא רואים, נכון? אתם רואים את החלון שנפתח? לא, אנחנו רואים את הבלו-ג'יי, אבל לא את ה... אוקיי. כן, בדיוק. כי זה חלון אחר, אז אני צריך לעבור חלון. אוקיי, עכשיו רואים? אוקיי, זה המחלקה סונג בג'אווה. יש לו שלוש תכונות. יש לו בנאי ועוד בנאי בלי כלום. סליחה, יש לו בנאי אחד עם שלוש תכונות, שלוש פרמטרים. זה בנאי שני. הבנאי הזה הוא נקרא בנאי מעתיק. זאת אומרת, הוא מקבל סונג ויוצר עוד סונג שנראה אותו דבר. זה נקרא בנאי מעתיק. יש לו get name ו-get performer ו-get length ו-set name ו-set performer ו-set length, דברים לא כל כך מפתיעים. יש לו את הפעולות שמגדילים את האורך. נגיד השיר הוא 2 דקות, 120 שניות. עכשיו אני עושה increase 30. אז זה אומר שאני מוסיף 30 שניות לאורך השיר. נכון. כן, וזה הפעולה שראינו גם. אני מחזיר את הטקסט עם short, long, average. ו-two-string שמחזיר איזשהו תיאור. כן. אוקיי, רואים את הקוד של דיסק? לא רואים, נכון? לא, כל פעם שאני פותח עוד חלון, אז אני צריך לעשות share עוד פעם. אוקיי, בוא נסתכל. יש מחלקה סונג שכבר עשינו. עכשיו יש מחלקה של הדיסק. מה התכונות של הדיסק? אתם רואים? כן, עכשיו רואים, כן. כן, אז מה התכונות של הדיסק? יש לו שם, ויש לו... מערך של... מערך של סונג. רואים? סונג, כן, כן, כן. מערך של סונגים, שנקרא סונגס. ויש לו בנאי, ויש לו עוד בנאי, ויש לו get name ו-get songs. קיצור, יש לו שתי תכונות, אז יש לו שתי גטים. יש לו שתי סטים. יש לו get song. עכשיו, יש לו get song. אבל אין לו song, יש לו מערך של songים. אז ה-get song מקבל index. תחזיר לי את השיר מספר 17. אז מה הוא יעשה? הוא הולך למספר 17 במערך, זה מערך של סונגים, הולך למספר 17 במערך, ומחזיר את הסונג הזה. אז למרות שהוא מחלקה של דיסק, יש לו פעולה get song, וגם יש לו פעולה set song, אותו דבר. מקבל מקום וסונג, ומכניס את הסונג הזה למקום הזה.
נגיד, אני רוצה לשים את השיר הזה במקום חמש בדיסק. אוקיי. עכשיו תגידו לי מה עושה הפעולה הזאת. פעולה הזאת זה נמצא לך, זה יחבר לך את האורך של השיר לסם שכבר עשית. כן, אז מה יוצא לי בסוף? מה? אז מה יוצא לי בסוף? יוצא לך את הסך הכל, כן, את הסך הכל של האורך. של השירים. בדיסק. כן, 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 בדיוק. זה נותן לי, יש לי פעולה, יש לי מערך של סונגים, שנקרא סונגס. נכון. עושים לולה על כל המערך הזה. בכל סונגס במקום I, עושים גט לנגת, מה האורך של השיר, ומוסיפים את זה לסם. עכשיו בסוף אני מכריע את הסם, זאת אומרת, אם אני רוצה לנגן את כל השירים בדיסק זה אחרי זה, כמה זמן, זה ייקח לי. זה מה שהפעולה הזאת מחזירה. כמה זמן ייקח לנגן את כל השירים בדיסק אחד אחרי השני. ולכן הפעולה הזאת היא פעולה קלה. רואי, מה אתה אומר? מה זה עושה? רואי. אלעזר. ניתן דבר. מה איתך? מה אתה חושב? מה אתה אומר, רואי? מה עושה השורה הזאת? זה מחזיר את הנפח של הדיסק, לא יודע, כאילו חלקי השיר? האורך של הדיסק. זה ממוצע. זה ממוצע של... זה ממוצע? של השירים. זה ממוצע, אבל למה זה ממוצע? כי הפעולה הזאת מחזירה את האורך של כל השירים בדיסק ביחד. נכון? זה דיסק לנגת. עכשיו הנה, הזמנו את דיסק לנגת. זה הפעולה למעלה. וחילקנו את זה בסונגס לנגת. מה זה סונגס לנגת? סונגס זה המערך. כן. מה זה סונגס לנגת? כמה שירים? כל האורך. כמה שירים יש? האורך של המערך. במערך. או כמה שירים יש בדיסק. אז אם אני מחלק את ה... אורך המצטבר של כל השירים בדיסק, לחלק למספר השירים, מה אני מקבל? אורך המצטבר של שיר בדיסק. אוקיי, הנה יש פעולה אחרת. Max song length. מה עושה הפעולה הזאת? היא עוברת על כל המערך עוד פעם. If this song's I get length גדול ממקס, אז מקס מקבל this song's I get length. מה זה ה-if הזה? זה if שאנחנו מכירים, לא? זה if של מציאת מקסימום. אבל מה, איפה אני מחפש את המקסימום? אני עובר על כל המערך, אני בודק את האורך של כל שיר. אז מה הוא מחזיר לי בסוף? האורך של השיר הכי, נו, האורך של השיר... גדול, ארוך. גדול. האורך של השיר הכי ארוך. זאת אומרת... נכון. עכשיו שימו לב, הוא משתמש בגט לנגת, אבל גט לנגת הוא איפה? איפה כתוב גט לנגת? לא בדיסק. גט לנגת זה פעולה של... של מה? זה נקודה של... גט לנגת זה פעולה של סונג. נכון. אז לא, אבל איך הם מבדילים? רגע. גט לנגת הוא פעולה של סונג. לכן אני עושה המערך סונגס במקום משהו, נקודה גט לנגת.
הרי זה, למשל, Songs I, זה מקום אחד במערך של השבעים. מקום אחד במערך השבעים, זה עצם מטיפוס סונג. עכשיו, אם יש לי עצם מטיפוס סונג, אז אני יכול לעשות עליו get length. הבנתי אותך. איפה כולם? מה, אלעזר יצא? לא יודע, אליאור יש לו בעיה. לא, עדיין פה. אלעזר פה, כן, הוא חזר. אלעזר חזר, אבל אליאור נכנס ויוצא. ומה עם בניהו? לא יודע. אנחנו לא יודעים מה עם בניהו. אוקיי, יש לו... עכשיו עוד פעם, אנחנו בדיסק. אז הנה... פה יש פעולה, אתם זוכרים שהיה לנו לסונג פעולה שאמר אם הסונג הוא קצר, בינוני או ארוך, זוכרים? ראינו את זה לפני 10 דקות. כן, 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 ברור. זה פעולה שנקרא קטגורי. עכשיו מה אני עושה פה? אני עובר על כל השבעים, אני מקבל סטרינג. עכשיו, הסטרינג יהיה או קצר, ארוך או בינוני. אחד הקטגוריות. עכשיו אני עובר על כל המערך של הסונגים, מפעיל את הפעולה קטגורי, שזה מחזיר לי סטרינג, ואני בודק אם זה הסטרינג שקיבלתי בפעולה שלי. אם הסטרינג שקיבלתי כאן, זה הסטרינג שקיבלתי כאן. אם זה אותו סטרינג, יענו אותו מילה, אותו קטגוריה, אז מה אני עושה? פלוס פלוס. פלוס פלוס, כן. פלוס פלוס. ובסוף מה אני מחזיר? כמה שבעים בדיסק היו מהקטגוריה של, לא יודע, קצר. הבנתי. אוקיי. ועכשיו מה נותר לנו לעשות? נותר לנו רק לבדוק את זה. עכשיו לבדוק... בואו נעשה את הבדיקה, שיש. אוקיי, בואו נראה את המיין. עכשיו, במיין לא כתוב שהוא משתמש בסונג, משתמש בדיסק. אתם רואים? נכון, כן, הבנתי. לא כתוב. כי כל פעם שעם סונג היה פאבליק, פאבליק קלאס סונג, ודיסק זה פאבליק. אז זה יכול להשתמש בכל דבר שהוא פאבליק. לכן, כשכותבים שם סונג, אז הוא יודע להשתמש בסונג. כשכתוב דיסק, הוא יודע להשתמש בדיסק. אז בוא נסתכל למשל, מה הוא עושה? שואל מה השם של הדיסק, שואל כמה שירים יש בדיסק, בונה מערך של סונגים, עכשיו עושה לולאה לפי כמה סונגים שיש. לכל סונג הוא שואל מה השם של השיר, מה השם של המבצע, מה האורך, ובונה מה עושים פה באיפה שסימנתי. מה אני עושה פה, יפרח? יפרח, מה אתה חושב? יפרח, מה זה, מה סימנתי פה בצהוב? פה אתה בונה שיר. בונה שיר חדש. ומה אני עושה לשיר החדש? אני מכניס את זה לאן? למקום של הסונג. למערך, יופי. למערך שלי. עכשיו, כשאני גומר את כל הלולאה הזאת, מה יש לי? מילאתי את המערך. עכשיו, מה אני עושה עם המערך בשורה הבאה? אני בונה דיסק חדש עם המערך הזה של 70. אוקיי, עכשיו אפשר להפעיל כל מיני פעולות. אפשר להפעיל את הפעולה total length, אפשר להפעיל את הפעולה average length, אפשר להפעיל את הפעולה קיצור. כל הפעולות שכתבנו בדיסק, אפשר להפעיל אותם.
אני מפעיל אותם על הדיסק שנקרא דיסק D. אז אני פשוט מפעיל את הפעולות. למשל, D נקודה average song length. D נקודה name of longest song. D נקודה number of songs in category short. קיצור, אני מפעיל את הפעולות. אז מה ראינו בדוגמה הזאת? ראינו דוגמה... ראינו דוגמה עם שלוש מחלקות. מחלקה סונג, עם תכונות ובנאי ופעולות, ומחלקה דיסק. ודיסק, אתם רואים את החץ הזה? דיסק משתמש ב... בסונג. איך דיסק משתמש בסונג? כי לדיסק יש מערך של סונגים. אז זה הסימן של בלו ג'יי. זה לא הסימן של UML. הסימן של UML היה מעוין מלא, שחור, בצד של המשתמש, לא בצד של המשומש. Okay? אבל ככה בלו ג'יי מסמן את זה. ואז אני בונה מחלקה שלישית. אז יש לי סונג ודיסק. דיסק משתמש בסונג. עכשיו אני בונה מחלקה שלישית. מה המחלקה השלישית? זה המיין. זה המיין, כן, כן. זה המיין, ובמיין אני בונה סונגים, שם אותם במערך, שם את המערך בדיסק, בונה דיסק חדש, ואז מפעיל כל מיני פעולות. זהו, עכשיו, הקוד שראינו בבלו ג'יי, הקוד שראינו בבלו ג'יי הוא גם בספר, רק הוא פרוס על כמה דפים. יש דף אחד, שתי דפים, שזה סונג, ואז יש חלק מדיסק, וחלק מהפעולות של דיסק, אז כתבו בהמשך הפרק. קיצור, יש עוד פעולות ועוד פעולות. Okay, ובסוף היה המיין. Okay, אז זה מגיע עד עמוד 188-189, חלק מהפעולות. כן, okay, עד כאן, עד 170. זאת אומרת, העיסוק ב... דוגמה הזאת התחילה בתחתית 162, אתם רואים, נכון? הוא מתחיל ב-162 ומגיע עד 170. אוקיי, זה דוגמה גדולה ומורכבת, ו... בואו נראה עוד דוגמה אחת, דוגמה פשוטה. עכשיו, כשאני אתן לכם מבחן, הדוגמה הזאת של הסונג והדיסק זה דוגמה מצוינת ללמוד. במבחן אני לא אתן לכם דוגמה כזאת, למה? כי זה לוקח 8 דפים לכתוב. זה גדול מדי לכתוב במבחן. אז בואו נעשה דוגמה שהוא קטן, אולי קטן מדי למבחן, אבל זה ייתן לכם דוגמה אחרת. אז יש לנו מבחן אחרון השנה, נכון? וזהו? יהיה לנו מבחן על פרק זה, ואז נראה אם יש מבחן מסכם או לא. זה לא החלטתי עוד. אוקיי. רגע. אוקיי, חבר'ה, אם הזמן שלנו ייגמר, אז כנסו שוב, אני אכנס שוב. אוקיי, אתם רואים, יש כאן דייט ופרסן. עכשיו, דייט זה מחלקה שראינו כבר. זוכרים אותו? לדייט יש יום, שלוש אינטים. יום, חודש, שנה. כן? למשל, 21 זה היום,
15 החודש, ו-2020 זה השנה. אז זה מחלקה דייט. אוקיי? עכשיו יש פה מחלקה פרסן. לכל פרסן יש תעודת זהות, ושם, ויום הולדת. אבל מה זה היום הולדת? מאיזה טיפוס? זה בטיפוס person. לא. Date. The person יש שם, תעודת זהות ויום הולדת, אבל יום הולדת שלו זה date. לכן זה מחלקה מורכבת. זאת אומרת, date זה לא מורכב. Date יש לו שלוש תכונות פשוטות. אבל person יש לו שלוש תכונות, שתיים פשוטות, ואחד מהם מורכב. אז אני עכשיו הולך, אני שולח לכם שש קבצים. Date ו-person, ואז מחלקה שבודקת, שמשתמש ב-person ו-date, ו-song ו-disc, ומחלקה עם המייל. אז נותן לכם אני אשלח לכם את כל ששת הקבצים. יש לי שאלה אבל, בשבילנו, מתי אנחנו ניפגש בפעם הבאה? אני חושב בשבוע הבא. אוקיי, אין בעיה. רק שנייה, 1:09. אני רוצה שתעשו לשיעורי בית, בסוף הפרק הזה, אז יש כמה תרגילים, תעשו תרגיל מספר 1. עכשיו, תרגיל מספר 1 משתמש בפוינט,